שאני מציג את זה פעם ראשונה פה, ואני מאוד שמח גם שאני מציג את זה בסיטואציה של המוזיאון שכולן בעצם מציגות נושא של נשים. כל הלבביות האלו הן בעצם פרמתי בעצם מתוך סמלה פלסטינית שלימה, וכל אחת בעצם השתמשה בה אישה מתוך חברה פלסטינית, והיא לא חדשה, אבל היא רקמה אותה בשביל עצמה ולבשה אותה. אני לא רוצה משהו חדש, אני רוצה משהו משומש, אני רוצה משהו מתוך החברה, אני רוצה משהו מתוך האישה עצמה שממש כיסה אותה, אם זה מקור ואם זה מחום ואם זה מעיניים של גברים ועיניים של החברה עצמה. אני רוצה שהדיון יהיה בעצם בחברה הפלסטינית על הנושא הזה. הנושא הזה הוא מונופול גברי, ואני רוצה לשבור בעצם את המונופול הגברי הזה. אני הגבר, אני המכה, אבל אני רוצה גם להציג את הדברים האלה. אני רוצה שדברו עליה. המספר הזה גם, אם זה באדום, זה מספר בעצם את הגיל של האישה שנרצחת. ואם זה המספר שלי בעצם, זה מספר תעודת זהות שלי. אני בא לחקור בעצם את הזהות האישית שלי בעצם בתור גבר, וגם בתור פלסטיני. Thank you.